היום בני 25 שמעשנים, אומרים, מה 62? מי רוצה לחיות בגיל 62? ככה. אני אחזיק מתישהו. ככה אתה בן 62. ככה. טוב, ואם אנחנו מדברים על עישון, אז תראו איך זה מתקשר הכל, כי מי שמעשן קנאביס, הרבה פעמים מעשן את זה עם טבק, וגם מוציא את הפילטר כדי שכביכול זה יעבוד יותר טוב, או מעשן קנאביס טהור, שגם הוא לא בטוח שהוא מי יודע מה לריאות, והנה יש פיתוח ישראלי חדש, שהוא לא כמו מה שנקרא וייפורייזרים, שזה אידוי של שמן, וגם הנזק שלהם היום כבר ידוע שהוא לא פשוט, אלא זה משהו אחר לגמרי. בואו ניתן לבן אדם לספר לנו מה בן זה אדם, הבן, בא בן אדם, הנה צור, דיקורי? דיקורי. דיקורי. מנכ"ל ומייסד חברת ואולי, שעומדת מאחורי הפיתוח. נכון, נכון. אהלן צור. עכשיו, זה מכשיר בלתי עובד, נכון? זה רק... כן, זה רק דגם של המכשיר עובד. המכשיר עובד נמצא במעבדה, בבדיקות וכו', וקשה להביא אותו לפה. כן. וזה מתקשר באמת למה שאמרת, בדיוק. בנושא של קנאביס בעצם מעשנים הרבה יותר קשה, כי השאיפה הרבה יותר עמוקה. כן. זה ההוראות. והרבה יותר זמן, והרבה יותר עמוק. וזה לא שהקנאביס מזיק, אלא תוצרי הלוואי של העישון, של הבעירה. כל התוצרים, העננים האלה שנכנסים פנימה לתוך הריאות ומזיקים וכו', ואנחנו דורשים מחולים מטופלים להשתמש בזה. זה קצת אבסורד. אז מה אתם עושים? מה חדש בזה? איך אתם הולכים לשנות את שוק צריכת הקנאביס העולמי? אנחנו למעשה פה מביאים פריצת דרך אמיתית, טכנולוגית. למעשה אנחנו לוקחים פורמולציה שאנחנו פיתחנו, שמבוססת ללא שום שמן, אנחנו בעצם ללא שמן, מיצוי קנאביס, שבעצם המכשיר הזה, הטכנולוגיה, יודעת לקחת את הנוזל ולהפיק ממנו אירוסול מאוד מאוד דק. היא עושה את זה רק באמצעות אנרגיה מכנית. היא דוחסת את החומר בעצם כמו ריסוק של הנוזל, הפיכה של הנוזל הזה לאירוסול עם טיפות מאוד מאוד קטנות, ממש ברמה של... בקיצור, אתה שואף ענן. שואף ענן, אבל זה שאיפה, לא כמו באישון שיוצא החוצה עננה. כן. אתה שואף, פעם אחת פף, נספג פנימה. וזהו. פעם אחת? זהו. שאיפה אחת? שאיפה אחת, יכול להיות שניים בהמשך, אבל זה הכל פה, הרעיון פה בעצם שהמכשיר הזה מותאם למטופל. הטכנולוגיה היא בעצם פותחה עבור עולם התרופות, היא פותחה בתוך בית השקעות וחממה טכנולוגית של סנאר אבנצ'רס. רגע, מה זה מותאם למטופל? באיזה אופן? אני תכף אסביר. אני אראה את זה שנייה אחת הפרטים, אבל היא קמה בעצם בתחילת 2019, בתוך סנאר אבנצ'רס, שזה חממה טכנולוגית בבית השקעות של טבע פיליפס. גייסנו כסף ראשוני להקמת החברה מסנארה ומרחביה, שזה בית השקעות וכולי. ובעצם עשינו, המעשה הראשון שעשינו, בעצם עשינו רכישה של IP, של טכנולוגיה, מחברה תרופות. חברה שפיתחה טכנולוגיה לעולם התרופות, ועשינו הסבה של הטכנולוגיה לעולם הקנאביס. כלומר, כל הראייה היא בעצם ראייה תרופתית. אוקיי. מבחינת מינון, זאת אומרת, דיוק המינון. השוק הראשון הוא משתמשי הקנאביס הרפואי, שצריכים מינונים מדויקים. מדברים על קנאביס רפואי, נכון. אבל אחר כך זה יגיע לשוק הרחב ואת שוק הפנאי של קנאביס, ואנשים שלא רוצים לעשן. אנשים לא רוצים לעשן. נכון, וזה שלב יותר מאוחר. שלב הראשון אנחנו מדברים על העולם הרפואי, על קנאביס הרפואי. ולמעשה יש לנו פה את המכשיר עצמו, זה הפיתוח של החברה, שזה הטכנולוגיה. ויש פה כמובן את הטכנולוגיה של הקפסולה עצמה, שבתוכה יש בעצם את הקנאביס, את הפורמולציית קנאביס שפותחה בחברה. זאת אומרת, זה פיתוח מאוד מורכב של שני אפיקים. אחד זה המכשיר, ואחד זה הקפסולה. אז יש שם איזה סוג של נוזל שמכיל THC, CBD וכל העניינים האלה? כל הרכב שנרצה, זה בדיוק הרעיון. כל הרכב נוכל בעצם לשלב בתוך הקפסולה. מתי יהיה בשוק? אנחנו מדברים על מחצית השנייה של 2021. כמה יעלה? המחירים יהיו דרמטית הרבה יותר זולים מה שקיים היום בשוק. אנחנו מדברים על מחיר שווה לכל כיס. וואלה. ממש לא, הנושא הוא לא המכשיר. ומי ייצר את הקפסולות האלה? אתם או שמגדלי הקנאביס? אז זהו, אז אנחנו בעצם מספקים זיכיון ליצרנים בכל העולם. זה מה שיקרה בעצם. אנחנו נספק להם את קו הייצור, את מערכת מילוי הקנאביס. נספק להם את המכשיר שיוצר רק בישראל. נספק את הקפסולה עצמה שהיא מכילה בתוכה צ'יפ RFID. אפשר לשים את זה גם במכונה של נספרסו? נכון. זה קריטי בעיקר במקרים של באמת של קנאביס רפואי, ואז כל אחד מקבל את הנוסחה שלו. נכון, והרעיון הוא בעצם שבתוך הקפסולה הזאת יש צ'יפ. הצ'יפ מגן בעצם על המטופל ועל המטפל. כלומר, יש פה ID. זיהוי של המטופל המטפל, מה התוכן של הקפסולה וכו'. ואנחנו בימים אלה יוצאים בעצם לגיוס המונים כדי לעבור לשלב הייצור, ההכנה לייצור. אנחנו בעצם גיוס המונים נעשה
אקזיט ואלי, שזה פלטפורמה אינטרנטית. אקזיט ואלי בעצם מאפשרת לכולם דרך האתר להיכנס, להירשם ולהשקיע. ככה אנחנו בעצם מציעים לכל הציבור. משקיעים, אנחנו משקיעים. להיות שותף בהצלחה הזאת, כי זו פריצת דרך אמיתית. תודה רבה. תודה רבה. תכף האימון שלנו, חברים, מתאמנים. יש לנו אורח מיוחד היום. בטח. עולם הבוקר בחסות סטאר 7, רק כ-10 אגורות ללילה. שונים סטאר. ספרי, פליי, ג'אמפ.